החלטנו להביא ילד. ותגידו, אתם רוצים לגדל אותו, אותה, כאן, בשכונה? כן, כן. גם השכונה הזו ממש משתנה. אתה יכול לא להישען על העץ? סליחה, גבר. תוך שנה שנתיים מהאזור הזה טירוף. קראת לי אמא שלי זונה? חתיכת פשיסט! זוהר ממקום! הפליט הזאת, זה הפליט. תנסה לעצור אותי. אני מקפיצה. יא אבא מדהים. אז זה רעיון שלי אבל.